שלום לרב מאיר כהנא, אב בית דין אשקלון ויושב ראש נציגות הדיינים ואחד המועמדים לבחירות לרבנות הראשית לישראל. ברוך הבא לאולפן ערוץ 7. ברוכים הנמצאים. למה לך רבנות ראשית עכשיו? לא טוב בבתי הדין? אין עבודה כל היום? אז באמת יש עבודה משמעותית מאוד, וברור שאני ניגש למערכה הזאת לא בשבילי, לא בגלל מה שחסר לי בחיים, אלא בגלל מה שאני רואה שחסר לעם ישראל. אנחנו במתחים פנימיים מאוד עמוקים, ואחרי התייעצות עם מורי ורבי רב צפנה דרורי, שאני כבר 3 שנים בשיחות איתו על העניינים האלה, הוא אמר לי, אין ברירה, אתה תצטרך לגשת בעצמך על המערכה הזאת, ואני מקווה שבאמת עם הרקע שלי ועם מה שעשיתי עד היום, אני אצליח באמת לחבר את כל הקצוות, גם בתוך המגזר וגם בכלל, בתוך עם ישראל בכללו. תן לי כמה תוכניות קונקרטיות. וואו, תראה, קודם כל אני חושב שהרבנות הראשית היא צריכה להיות הלב הפועם של החברה הישראלית. זה לא מתקבל על הדעת שכל בחור חילוני ממוצע מבחינתו הרבנות הראשית זה האויב. זה לא הגיוני. מאז ומעולם רב בקהילה יהודית היה דמות שכולם שמחים לדבר איתו, להתייעץ איתו, לא איזה משהו דחוי וסנוי. אנחנו צריכים להיות באמת, כמו שאמרתי, הלב הפועם. זה הרעיון. עכשיו, איך עושים את זה? זה תהליך ארוך. אבל ברור שזה צריך להיות בשיח, וזה צריך להיות חלק מכל שיח משמעותי בחברה הישראלית, על הזהות שלנו, היהודית והישראלית, הרבנות צריכה להיות שם. יפה. ואפרופו, אמרת הרב דרורי, איזה עוד רבנים תומכים לך? ראינו שהרב רימון, אוסף צבי רימון, רב אזורי גוש עציון, דמות מוכרת בציונות הדתית, אומר בעצם, אם החוק משונה, אני תומך ברב שפירא, אם החוק לא משונה, אני תומך ברב מאיר כהנא. זה ראינו, יש עוד דמויות, תוכל לשתף אותנו בשידור? רגע, קודם כל, הרב יוסף צבי רימון הוא חברי הטוב, למדנו ביחד בכיתה בנתיב מאיר, היינו ביחד בקשר כל השנים, כשאני הלכתי לקריית שמונה, והוא הלך להר עציון, והיינו בקשר קרוב כל השנים, עד היום. ויש עוד הרבה הרבה רבנים שבאמת נמצאים באיזושהי עמדת המתנה, כי באמת מתוך הערכה גדולה לרב יעקב שפירא, כולם מחכים באמת לראות אם החוק ישונה, או שהחוק יישאר כפי שהוא, ואחר כך רבנים יוכלו להתבטא באופן יותר חופשי. יש לי תמיכה אדירה באמת גם מרבנים חברים, וגם מרבנים שהם יותר רבנים שלי, וכולם מעדיפים להיות כרגע בעמדת המתנה, וזה מובן לגמרי. אני לא מצפה מאנשים כרגע להתבטא, כשעוד לא ברור מה המצב החוקי. כן. בצלאל סמוטריץ', שר האוצר, בעצם מי שנציג הציונות הדתית באירוע הזה, אומר שתקום ועדת רבנים בראשות הרב יעקב אריאל. יש לך איזה קריטריון כלשהו לכניסה לוועדת רבנים, או שאתה נכנס בכל מקרה, או שאם יש דמויות בגדר ישיבות ההסדר מהמקום שהגעת, כרם ישיבת ההסדר בירוחם לשעבר, רק אז אתה תיכנס, זאת אומרת, יש פרמטרים, או שאתה הולך על זה בכל אופן? רגע, בוא נגיד קודם כל שאני מהתומכים הגדולים ברעיון של ועדה, שתגיע למצב שיהיה מועמד אחד מוסכם של הציונות הדתית. למעשה, זה היה תוכן השיחות שלי עם הרב דרור לפני 3 שנים, עד שלפני 2 שנים הוא אמר לי שאני צריך לעשות את לקחת את זה על עצמי, כי באמת הזיכרון ממה שהיה לפני 10 שנים הוא זיכרון כואב מאוד, פיצול ציוני מביא בהכרח לבחירה של רב חרדי, כמעט בהכרח, ולכן אני הייתי מהדוחפים להקמת איזושהי ועדה, גם כן בשיח ישיר שהיה לי עם הרב מיכאל לוי, פעלנו לזה כדי שבאמת תהיה ועדה, והרב דרור כמובן באמת, הרב דרור כמובן זכר צדיק לברכה, הרים את הכפפה, והקים איזושהי ועדה בזמנו, ועכשיו, אם באמת תקום ועדה של גדולי רבותינו, זה יהיה דבר נפלא, ואני חושב שכולם צריכים לסמוך על מהלך כזה. הציפייה שלי היא שבאמת הוועדה תהיה רחבה ככל האפשר מבחינת המנעד שלה בתוך הציונות הדתית, אבל באמת זאת הציפייה, ואני יודע שזו מלאכה עדינה ומורכבת להקים ועדה כזאת, ואני ממש מקווה שהמהלך הזה יצלח. סיפור הרב יעקב שפירא דיברנו עליו, אבל מבלי קשר יש דמויות כמו הרב מיכאל לוי, רב העיר פתח תקווה, הרב קלמן בר, רב העיר נתניה, יש אולי דיבורים גם על הרב סתיו, יושב ראש ארגון רבני צוהר. זאת אומרת, הרב יסביר לי איך מבחינה פרקטית הרב מצליח בעצם לגבור על מועמדים ששמם ידוע בכל העולם. אז התשובה לשאלה שלך נמצאת בגוף השאלה. בדיוק אותו קו, אותו ציר שבין הרב סתיו לבין הרב מיכאל לוי והרב קלמן בר, הוא הקו שמפיל אותנו פעם אחר פעם. זאת אומרת, המתח הזה בין שני הקצוות בהשקפת העולם הציונית דתית, שהיא באמת רחבה מאוד ומורכבת מאוד, המתח הזה מביא למצב שלא יצליחו, לצערי, להגיע לאיזושהי הסכמה ביניהם, אם לא ילכו על מישהו מוסכם, שכולם יכולים להסכים עליו כמוני. כלומר, אני חושב שישיבת קריית שמונה וארץ חמדה וישיבת ירוחם, הם באמת מבטאים איזשהו ציר מרכזי, כמו גם ישיבת אור עציון, שהרב דרוקמן זצ"ל למד בראשה, הם מבטאים איזשהו ציר מרכזי שבאמת מדבר עם כולם, מחובר אל כולם, ושוב אני אומר, במקרה שלי זה נכון לא רק עם כל הקצוות של הציונות הדתית, אלא גם באמת גם עם הציבור החרדי, בבתי הדין הרבניים, יושבים דיינים מכל המגזרים, אנחנו 102 דיינים, ואני כיושב ראש הנציגות, שזה גוף נבחר,
זוכה לאמון באמת מכולם, ועובד בקשר קרוב עם כולם, ואני חושב שזה האתגר המרכזי של עם ישראל היום. שאלת אותי על תוכניות, התוכנית האחת מדברת על הציבור החילוני, אבל התוכנית השנייה, ואולי היא משמעותית ומורכבת יותר, זה על כלל רבני ישראל. אין סיבה שיהיו רבנים שירגישו שהרבנות לא קשורה ולא מדברת איתם. מה אומרים לך במפלגות החרדיות כלפי המועמדות שלך? אני לא מדבר עם המפלגות, אני מדבר עם חבריי החרדים. יש דיינים חרדים רבים מאוד שעובדים איתי קרוב, גם בהרכב, גם בבית הדין אשקלון, גם בכל רחבי הארץ, גם בנציגות הדיינים, ואני מקבל תמיכה ותקווה מאוד גדולה שבאמת נביא איזשהו מהלך חדש ברבנות הראשית, שתהיה גם בית ועד לחכמים מכל המגזרים ותתי המגזרים בתוך הרבנים האורתודוקסים בישראל. כי המתח הפנימי הזה הוא מזיק גם לחברה החרדית וגם לחברה הציונית, ואני חושב שבאמת מי שיודע לעבוד בשפה המשותפת של כלל רבני ישראל, הוא זה שיכול להביא שוב את הרבנות למעמד שהיה לה, כמו מהרב הרצוג, כמו מהרב קוק קצת בוודאי, אבל מהרב הרצוג, שבאמת זה היה בית ועד החכמים, והוא מתכנסים והוא דנים בסוגיות גם ההלכתיות וגם הרוחניות שבוערות בעם ישראל. זה אפשרי וצריך ללכת לשם. יצא לך לשוחח עם סמוטריץ' על זה? אני לא דיברתי אישית עם בצלאל סמוטריץ', כי אני כדיין לא מדבר ישירות עם פוליטיקאים, אבל אני מניח שחבריי, אנשי הצוות, אני מניח שמדברים עם מי שצריך, אני לא... איך התגובות שאתה מרגיש מהשטח, מהרבנים, מהפוליטיקאים כלפי העבודת שטח הגדולה שלך? אני אישית יכול להעיד שדיברתי עם כמה רבני ערים יושב ראש מועצות דתיות, אמרו לי, כן, נפגשנו עם הרב מאיר כהנא, זאת אומרת, זה עניין שהרב גם עובד עליו קשה ביום-יום. תראה, אני באמת חושב שאם קבע המחוקק שראשי ערים בוחרים רב ראשי, הייתה פה איזושהי אמירה שצריך להיות איזשהו חיבור בין הרבנות הראשית המרכזית בעם ישראל לבין מה שקורה בכל אתר ואתר. והפגישות הן מדהימות, זאת אומרת, פתאום שומע שאלות רוחניות שעולות בתוך רשות מקומית כלשהי, לאו דווקא דתית, שיש שאלות רוחניות וחברתיות, ששיח, אז זה לא פסיקת הלכה, שיח. בין ראש רשות לבין רב ראשי, זה משהו מדהים, ואם יהיה דבר כזה, אני חושב שאנחנו מקדמים את הרבנות הראשית כמה מדרגות קדימה. יש רבנים מסוימים שאתה אומר שאם הם ירוצו, אני לא ירוץ, למשל, אם החוק עובר והרב שפיר רץ, אני לא רץ, או אם הרב איגר רץ, אני לא רץ, האם יש דבר כזה? האם יש שיח כזה מסוים, או שהרב רץ בכל אופן? תראה, השיח המרכזי שלי זה אם לא יהיה מועמד מוסכם והולכים להיכנס ראש בראש, אין סיבה שאני אכניס את הראש שלי בין שני ראשים, בין שני ערים גדולים וכבדים שמתנגשים זה בזה. אין לי מה לעשות שם. כל הרעיון במהלך שלי הוא שצריך שיהיה מועמד מוסכם, ואני מביא את האפשרות של המועמדות שלי מתוך הנחה שלשם זה הולך. עכשיו, אם בסופו של דבר לא תהיה ועדה, וכן נצטרך להסתדר בלי זה, זה יהיה כואב מאוד, אבל אז במקרה כזה אני עם האחיזה שלי בשטח יכול לרוץ עד הסוף. אני רק אומר שאני מאוד מקווה שלא נגיע למצב הזה, וכן תהיה ועדה, ואז השאלה תהיה מיותרת. אוקיי, לסיום, תן לנו כמה מילים עליך, זאת אומרת, הציבור עדיין לא מספיק מכיר את הרב מאיר כהנא, תן לנו ככה איזה כמה אנקדוטות שהציבור לא מכיר עליך. אז כמו שאמרתי, למדתי בישיבת קריית שמונה, אני התקרוב מאוד כל השם לרב צפני דרורי ולרב ישראל קירשטיין, ראשי הישיבה. אחרי זה למדתי בארץ חמדה, עוד הספקתי ככה את הרב ישראלי בשנותיו האחרונות, ואחר כך 10 שנים וחצי הייתי רב בישיבת ירוחם, ואני קשור מאוד לרב בלומנצוויג מהתקופה הזאת, ולכל הצוות בישיבת ירוחם עד היום. אני משתדל גם להגיע פעם בשבוע מבית הדין אחרי הדיונים, אם יש לי כוח לנסוע לירוחם, להעביר כמה שיעורים ולבוא להגיע בערב הביתה. ושאני בתשע"ד עמדתי בראשות הוועדה שבחרה את רבני עיר ירושלים, אז זכיתי להיות ככה בקשר קרוב עם הרב דרוקמן, זכר צדיק לברכה, כי זה הליך שהיה תקוע 8 שנים, וכשהרב אלי בן דן התקשר אליי לשאול אם אני מוכן לקחת את זה, הייתי אז דיין צעיר, 3 שנים במערכת, והתלבטתי, התקשרתי לרבותיי, לרב דרורי ולרב לוינצוויג, אמרו לי, קח את זה, ואתה יודע, רכב תקוע בבוץ, אתה מכניס גז חלש וקבוע, משחק עם ההגה, קצת דוחף, קצת נותן משהו מתחת לגלגלים, וזה מתחיל לזוז. אז זכינו שתוך 0.5 שנה באמת הרכב הזה הגיע ליעד, ונבחרו רבנים ראשיים לירושלים, הרב עמר והרב הרי שטרן, שליטה, ואני חושב שזה הפגיש אותי מאוד מקרוב עם כל הממשק בין העולם הרבני לבין העולם המנהלי והפוליטי. אז לראות איך הדברים עובדים גם, ולא רק איך מדברים עליהם מבחוץ. ומאז באמת תעשייה בנציגות הדיינים היא כל הזמן קשורה לממשקים העדינים האלה, שבין העולם ההלכתי, שיפוטי, גם בקשר עם נציגות השופטים ומשקת עורכי הדין, לבין הדרג המנהלי והפוליטי, שאנחנו בסך הכל חייבים לראות את הכל כמקשה אחת.
רב מאיר כהן, אב בית דין אשקלון ומועמד לרבנות הראשית, בהצלחה רבה ותודה שבאת לאולפן ערוץ 7. תודה לך.